אחרי שבועות של שמועות, פייסבוק אישרה היום כי היא מתכננת להוציא מטבע משלה. This cryptocurrency is called Libra. ליברה יהיה מטבע וירטואלי המבוסס על טכנולוגיית בלוקצ'יין. בזכות 2 מיליארד המשתמשים ביישומים השונים של פייסבוק, בהם וואטסאפ ואינסטגרם, הוא עשוי להפוך בקלות למטבע הנפוץ בעולם. פייסבוק, מה שהם רוצים לעשות עכשיו זה להפוך את כל המטבעות מטבעות הקריפטו לכאלה שיהיו מיינסטרים. כלומר, שלא כמה אנשים שמיינדד לעניין ישתמשו בהם, אלא כולנו נשתמש בהם. לכל אחד מאיתנו יהיה ארנק, ואנחנו נשתמש בליברה בכל האפליקציות והחברות שמוכנות לקבל את זה. בניגוד למטבעות וירטואליים אחרים, דוגמת ביטקוין, בפייסבוק אומרים כי ליברה יגובה בנכסים שיקנו לו ערך של ממש שאינו ספקולטיבי. בביטקוין יש לנו מטבע שהוא מבוזר לגמרי, אין אף אחד ששולט בו. לעומת זאת, בבלוקצ'יין החדש הזה של פייסבוק, אז יש כמה גופים מסוימים שהם ביחד שולטים בו. ורק מי שהם קיבלו ממנו רשות לתפעל את המטבע יכול לעשות את זה. פייסבוק חברה לגורמים בתחומי הפיננסים, בהם מאסטרקארד, ויזה ופייפל. חברות טכנולוגיה כמו אובר, אי-ביי, ספוטיפיי וליפט, וגם חברות הון סיכון. המעברים של הכסף יהיו מאוד מאוד מהירים. מבחינתם זה יהיה כמו להעביר הודעה בוואטסאפ, הודעה במסנג'ר או בכל אפליקציה אחרת. העובדה שהשליטה במטבע תישאר בידי החברות מעלה חשש מפני סוגיות של פרטיות ובעיקר אמון. פייסבוק עד היום הוכיחו שאי אפשר לסמוך עליהם, שכל פעם שהם היו צריכים לעשות בחירה בין הפרטיות שלנו לבין רווח, הם הלכו ועשו את זה למכור מידע שלנו לקמברידג' אנליטיקה ולעוד המון המון מקומות. כולנו כבר הוכחנו שאנחנו מוכנים לוותר על פרטיות בשביל אפילו טיפה של שימושיות. אז גם אם לא נוכל לסמוך על פייסבוק, אנחנו נסמוך על פייסבוק על אפנו וחמתנו. מרק צוקרברג כבר הוכיח כמה פעמים את יכולתו לקרוא את המפה. חברות אחרות אולי הצטרפו למהלך, כי אף אחת לא רוצה להישאר מאחור. יכול להיות שהמטבע הזה יבשר על מותם של המטבעות המוכרים לנו כיום. אני חושב שזה יהיה כל כך קל להשתמש בזה, שלמעשה לא תהיה לנו ברירה.